אוקיי, אז אני מודה, שלא תגידו לא אמרתי. אני גרוע בדברים האלה, אוקיי? אז אני אעשה את זה קצר. כרמית היקרה, אני אוהב אותך. את בן אדם מיוחד. 10 שנים אנחנו ביחד. חברים קודם כל לפני הכל. ואחרי כן שותפים. אני מאחל לך קודם כל את כל האושר שבעולם, אוקיי? שבאמת באמת שיהיה לך שמחה ונחת ואושר ותצחקי כל החיים ובאמת שהקשר המיוחד שלנו לא ייפסק לעולם. אוהב מלא, מזל טוב. יום הולדת שמח, שתהיי בריאה, שיהיה לך המון שמחה בלב, ושתעבדי טוב, ושתאהבי את מי שהם איתך. אחרי ברכה כזאת, מה נותר לי להוסיף? אחותי היקרה, עד 120, אוהבים אותך, גאים בך, רוצים את הכי טוב עבורך, שיהיה לך הרבה הצלחה, חיים יפים, פרנסה טובה, זוגיות מושלמת עם אריק ונחת מהילדים. מזל טוב. מזל טוב. אחותי בלב, האהבה שלי, איך אני אוהבת אותך, כמה את החיים שלי. את לא מבינה בכלל מה את בשבילי, וקשה לתאר את מה שאת בשבילי. אני אוהבת אותך המון, ואני מאחלת לך המון המון מזל טוב. מאחלת לך בריאות, נחת, שמחה בלב תמיד, אושר, ושיהיה לך עוד הרבה שנים טובות, ושתחי עד 120. אוהבת אותך המון, יום הולדת שמח. כרמית יקרה, ליום הולדתך. את יודעת שאני אוהבת לפתוח את ספר הקבלה ולקרוא על השם של בעל יום ההולדת. אז בואי תקשיבי. שם המעיד על אישה פתוחה, דינמית ויצירתית, רגישה מאוד, אכפתית, אוהבת אדם, נשית, רכה ומתחשבת. נראה לי שזה ממש את. ויש עוד דבר אחד, מעיד על אישה המעניקה תחושת ביטחון לסובבים אותה. אז כרמית יקרה, לדעתי זה ממצא אותך, את אישיותך, את הבן אדם שאת. מאחלת לך, אני וקובי עוד הרבה שנים בשיתוף פעולה, בעבודה משותפת, בחברות ובבילויים. עלי והצליחי. מזל טוב. כרמית היקרה, מזל טוב ליום הולדתך 49. אני מקווה שאת נהנית ושאת חוגגת בכיף. אני בטוחה שאת חוגגת בכיף. אני רוצה לאחל לך קודם כל הרבה מאוד בריאות. אני רוצה לאחל שתישארי אדם כל כך שמח, כל כך חכם, בן אדם טוב לב, בן אדם שיודע לתת ולהעניק לאחר. תהי סופר מקצועי, תמשיכי לנצח על המשרד המהמם הזה ועל המשפחה הזאת של יהיו נכסים בגבורה ובהצלחה. אני אוהבת אותך מאוד ואני מאחלת לנו חברות ארוכת שנים מוצלחת. וזהו בגדול. אני מאחל לך שתמשיכי להגשים את עצמך, תגיעי לעוד הישגים לצידו של שוקי היקר. כמובן, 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 הרבה מאוד נחת לצד משפחתך הנפלאה, לצד אריק. וזה בגדול. אני אוהבת אותך. תחגגי בכיף, אני מקווה שאנחנו משמחים אותך. כרמידוש, מזל טוב, יום הולדת 49, כבר ילדה גדולה. אני רוצה לאחל לך מעכשיו ועד גיל 120, רק בריאות איתנה, נחת מהילדים, זוגיות טובה עם אריק, שכל הטוב שבעולם ייפול עלייך ויבוא לך הכי בקלות שיש. אוהב מלא מלא. טוב, אני לא אוהבת לעשות סרטונים, זה בערך הסרטון ה7,000 שאני מנסה לעשות. כרמית היקרה, בשבילך הכל. המון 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 מזל טוב. בריאות, אושר, משפחתיות, פרנסה טובה. כל מה שתבקשי, באמת. את כל הזמן במצב של נתינה, כל הזמן בלתת, לתת, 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 ואין הפסקה בכמה שאת נותנת. אז הכי מגיע לך לקבל בחזרה. המון מזל טוב ליום ההולדת.
בריאות, אושר, פרנסה טובה. אוהבת מלא יודפת. ערב טוב חברים, מה שלומכם? כאן נועה מיון נכסים. גייסתי עבורכם אחלה אישה. במקרה, קרמית פינקר שמה. מזרו, בזת ועוד פנינים יוצאים מפיה כשאין גיוסים. מבוקר עד לילה עבוד לא מפסיקה ומנסה את כולנו ללמד את השיטה. שוקי, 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 אומרת ללא הפסקה. מזל שיש לו סעיף שמיעה. מה אני רוצה לאחל לאישה הזאת? שקצת תניח את הסוללות. יודעת שזאת משימה עבורה לא פשוטה, כי היא וורקהולית בנשמה. על כן נאחל קודם כל ובעיקר בריאות, ואם אפשר לגייס אז הובילה ברעות. קרמיתוש, האישה והאגדה, מאחלת לך שלווה פנימית, אמיתית, נחת מהיקרים לך, שהשם ייתן לך כוחות פיזיים ונפשיים להכיל את הדבר הזה שנקרא שוקי. סתם. להכיל את יהיו נכסים ורק אהבה. אוהבת? לא. קרמית. אז מה נאחל לך ליום הולדתך? לא נגיד. מה שבטוח את משתבחת עם השנים, אבל ועכשיו קצת לפן הרציני יותר. אז את יודעת כמה אני אוהב אותך, וכמה יש בך נתינה גדולה, ואנרגיה שאת ניתנת מדי יום, וזה משהו שאף אחד לא יכול לקחת את זה ממך. אני מאוד נהנה להיות בקרבתך, זה אנרגיות לא רק אני אומר את זה דרך אגב, זה אנרגיות שבורחת בהן ואת יודעת להעביר אותם הלאה, אם זה לסוכנים ואם זה לסובבים אותך באופן כללי. אז אני רוצה לאחל לך את כל האנרגיות האלה, את המתנה הגדולה הזאת שקיבלת, שתמשיכי לשמר לעוד הרבה שנים. כמובן ברמה האישית, בריאות, אושר, נחת מכל המשפחה המקסימה שלך, ואוהב אותך, לא צריך להגיד את זה. זה ברור, אני מקווה שאת יודעת את זה, ולעוד הרבה שנים של חברות, הכי חשוב, חברות קודם כל בינינו, והצלחה גם בפן המקצועי שלנו. קרמית האלופה, מזל טוב, אוהבים אותך עד השמיים, הרוח והנשמה של המשרד. אני מאחל לך עוד הרבה שנים של אושר, בריאות, עשייה. אוהבים אותך עד השמיים וחזרה. קרמית היקרה, מלא מזל טוב לרגל יום ההולדת. אני מאחלת לך שתמיד תהיי מאושרת, בריאה, שלך נחת מהילדים, זוגיות מאושרת, שתמשיכי להוביל ולהעניק את המשרד הכי טוב בעיר בפער. שיהיה לך הצלחה בכל מה שתעשי, אוהבת אותך ומעריצה אותך. אשתי היקרה, לפרטנרית שלי, לאהובתי, לבן אדם שהכי מבין אותי בעולם, שאני חולה עליו. מה אני יכול לאחל לך, אשתי היקרה? שיהיה לך מזל טוב, שיהיה לך רק בריאות ואושר וסיפוק בחיים, ונחת מהילדות והילדים, ודניאל ואור ואופל, ושתרבי רק אושר ונחת כל ימי חייך, שתישארי מי שאת, ורק תתחזקי משנה לשנה. אני חולה עלייך, אני מת עלייך, ואני מאחל לך את כל הטוב שהעולם יכול להעניק. את לא יודעת כמה את יקרה לי, אני מת עלייך. מזל טוב, חיים שלי. אמא, רציתי לאחל לך הרבה מזל טוב ליום ההולדת. את האמא הכי טובה שיכולתי לבקש, ואני מקווה שכל מה שתחלמי עליו יתגשם. אני ממש שמחה שנולדנו באותו היום, והרבה מזל טוב. מזל טוב לי, שאני אוהבת לך הכי בעולם, שתחיה להגיד לה ב-20 שנה, אמן, שתחמרים קטנות, חיים טובים ומאושרים. קרמית, המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה לצד המלך שנמצא לידך, לצד אריק. אוהב אתכם, אין לך מושג כמה אני אוהב אותך, כמה אני מאושר, שאשתי באמת התחברה אלייך. אנחנו היינו חברים לפני, נהיה חברים עוד המון שנים. מאחל לך אושר, בריאות והצלחה, מזל טוב עד 120. את אישה מיוחדת במינה, אין ספק. אוהב אותך מפה עד הודעה חדשה. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome.